פרק ט. ויהי כשמוע כל המלכים אשר בעבר הירדן, בהר ובשפלה, ובכל חוף הים הגדול, אל מול הלבנון, החיתי והאמורי, הכנעני, הפריזי, החיבי והיבוסי, ויתקבצו יחדיו להילחם עם יהושע ועם ישראל פה אחד. ויושבי גבעון שמעו את אשר עשה יהושע ליריחו ולעי, ויעשו גם המה בעורמה, וילכו ויצטיירו, ויקחו שקים בלים לחמוריהם, ונודות יין בלים, ומבוקעים ומצוררים, ונעלות בלות ומתולאות ברגליהם, וסלמות בלות עליהם, וכל לחם צדם יבש היה ניקודים. וילכו אל יהושע אל המחנה הגלגל, ויאמרו אליו ואל איש ישראל, מארץ רחוקה בנו, ועתה כרתו לנו ברית. ויאמר איש ישראל אל החיבי, אולי בקרבי אתה יושב, ואיך אכרות לך ברית? ויאמרו אל יהושע, עבדיך אנחנו. ויאמר עליהם יהושע, מי אתם ומאין תבואו? ויאמרו אליו, מארץ רחוקה מאוד באו עבדיך, לשם אדוני אלוהיך, כי שמענו שומעו ואת כל אשר עשה במצרים, ואת כל אשר עשה לשני מלכי האמורי, אשר בעבר הירדן, לסיחון מלך חשבון, ולעוג מלך הבשן אשר בעשתרות. ויאמרו אלינו זקננו וכל יושבי ארצנו לאמור, קחו בידכם צדה לדרך ולכו לקראתם, ואמרתם עליהם עבדכם אנחנו, ועתה כרתו לנו ברית. זה לחמנו חם הצטיידנו אותו מבתינו ביום צאתנו ללכת עליכם, ועתה הנה יבש והיה ניקודים. ואלה נודות היין אשר מילאנו חדשים, והנה התבקעו, ואלה סלמותינו ונעלינו, בלו מרוב הדרך מאוד. ויקחו האנשים מצדם, ואת פי אדוני לא שאלו. ויעש להם יהושע שלום, ויכרות להם ברית לחיותם, וישבעו להם נשיאי העדה. ויהי מקצה שלושת ימים, אחרי אשר כרתו להם ברית, וישמעו כי קרובים הם אליו, ובקרבו הם יושבים. ויסעו בני ישראל, ויבואו אל עריהם ביום השלישי, ועריהם גבעון והכפירה, ובארות וקריית יערים. ולא הקום בני ישראל, כי נשבעו להם נשיאי העדה, באדוני אלוהי ישראל, ויילונו כל העדה על הנשיאים. ויאמרו כל הנשיאים אל כל העדה, אנחנו נשבענו להם, באדוני אלוהי ישראל, ועתה לא נוכל לנגוע בהם. זאת נעשה להם, והחיה אותם, ולא יהיה עלינו קצף על השבועה אשר נשבענו להם. ויאמרו עליהם הנשיאים, יחיו. ויהיו חוטבי עצים ושואבי מים לכל העדה, כאשר דיברו להם הנשיאים. ויקרא להם יהושע וידבר עליהם לאמור, למה רימיתם אותנו לאמור, רחוקים אנחנו מכם מאוד, ואתם בקרבנו יושבים? ועתה ארורים אתם, ולא יכרת מכם עבד וחוטבי עצים ושואבי מים לבית אלוהי. ויענו את יהושע ויאמרו, כי הוגד הוגד לעבדיך את אשר ציווה אדוני אלוהיך את משה עבדו לתת לכם את כל הארץ, ולהשמיד את כל יושבי הארץ מפניכם, ונראה מאוד לנפשותנו מפניכם,
ונעשה את הדבר הזה. ועתה, הננו בידיך, כטוב וכישר בעיניך לעשות לנו, עשה. ויעש להם כן, ויצל אותם מיד בני ישראל, ולא הרגום. ויתנם יהושע ביום ההוא חוטבי עצים ושואבי מים לעדה, ולמזבח אדוני עד היום הזה, אל המקום אשר יבחר.